כן, טוב. שעוריים טובים. שהכוח לכל לכל המתמידים. אז 30 יום לפני החג, מסכת פסחים, כמובן כולה, אבל פרק עשירי עוסק בדברים שאנחנו מכירים אותם, ליל הסדר. אגב, פרק עשירי, שלא יודע, השבעה דפים הראשונים שלו עוסקים בסוגיית קידוש. סוגיית קידוש באופן כללי, לא רק בפסח, נמצאת פה. סוגיה מעניינת שאולי זו הזדמנות לעבור עליה לפחות בבקיאות, ככה כשכבר ממילא יש עיסוק בפרק הזה. טוב, לענייננו, היום אני חושב שזה בעיניי, זה דוגמה יפה, מקווה שיפה, לפחות ככה אני מרגיש, ללימוד משנה. אנחנו בדרך כלל רגילים ללמוד גמרא בעיון, והמשנה בדרך כלל זה רק בדרך להגיע לגמרא. זה לא כל כך כאילו משהו שעומד בפני עצמו, זה לומד את המשנה ורש"י אומר לך, בגמרא מפרש, אתה מחכה כבר להגיע לגמרא. ופה יש דוגמה יפה שאני פשוט פעם ככה בתוך עיונים, בתוך המשנה, במקרה גם אתם לראות פה שתסתכלו על התוספותים פה בעמוד הזה, אז חוץ מהשני האחרונים, כל התוספותים בעמוד הם על המשנה. גם כן דבר שלא מצוי בדרך כלל, המשנה יש פחות, במקרה הזה המשנה ממש תופסת מקום משמעותי. אז נתחיל עם דברים ככה אולי יותר לשוניים ושנראים אולי ברגע הראשון פחות משמעותיים, אבל אולי בסוף זה, גם זה יוכל להתחבר, ואז נעבור לדברים באמת נקרא לזה יותר כאילו עיקריים, יותר בשריים. אז קודם כל, הנוסח של המשנה, ככה אני חושב, מי שקורא אותה ברגישות, מרגיש שזה לא, תחבירית, זה לא ערב פסחים, סמוך למנחה לא יאכל אדם עד שתחשך. סתם נגיד שאתם הייתם כותבים את המשנה מבחינה תחבירית, איך נראה לכם שהייתם כותבים? חוץ מערבי וערב פסחים, תכף נראה, אבל את כל המשפט, מה, איך היינו כותבים? למדנו פעם בבית ספר, נשאו, מושא ישיר, מה? לא יאכל אדם, אפילו תראו את הברייתא שיש בגמרא, תניא, לא יאכל אדם, מתי? בהרבה שבתות וימים טובים, מן המנחה ולמעלה וכולי. זאת אומרת, מתחילים בדרך כלל לדבר על מי? על הבן אדם. אחר כך אומרים מה הפעולה שהיה באדם, ואחר כך אומרים את הזמן. זאת אומרת, לא יאכל אדם, מתי? בערב פסח, ערב פסחים, מתי? סמוך למנחה וכולי. פה יש סגנון שמרגיש ככה, זה מסוג השאלות שלא, אני לפחות לא ראיתי שמישהו שואל את זה, אני לא יודע, אולי היום כבר בדור שלנו, אני כבר בטח לא רואה את הכל, אבל ככה הערה שיש מקום לשים לב אליה. עוד הערה מעניינת שאני לא בטוח שיש לי תשובה טובה אליה, אבל בכל זאת הביטוי ערב פסחים הוא ביטוי מאוד קשה. אתם יכולים לראות כבר את התוספות. איגר סינן ערבי ניחא. כי אם הפסחים הרי זה בלשון רבים, אז ערבי פסחים. ואיגר סינן ערב, אחי כי אמר, ערב ששוחטים בו פסחים. כלומר, אם זה ערב פסחים, אז איך נסביר את זה? אז הכוונה היא לזמן שבו שוחטים פסחים, כלומר, הזמן שלפני ששוחטים בו את הפסחים. אינמי ערב פסח ראשון ושני. בדרך כלל שיש הרבה הסברים, זה אומר שיש פה איזה משהו שצריך לחשוב עליו. טוב, זה ככה, מה? זה לכל אחד הקורבן פסח שלו? כאילו פסחים של הרבים. ערב... כן, אז ערב אחד שמרבים, אז זה אולי דומה למה שתוספות אמר, ערב ששוחטים בו
פסחים, פסחים של הרבה אנשים. בסדר, אני אומר, פה לא נכנס לזה כרגע בעיון, אמרתי, נקודה, אולי זה יכול להתבהר גם זה. על כל פנים, לגוף העניין, התחיל להיכנס ככה לגוף המשנה, אז קודם כל, האיסור הזה, לא יאכל אדם עד שתחשך, בצורה פשוטה, מה הסיבה לאיסור? למה אסור לאכול? מה? כדי שיהיה רעב. אוכל בערב מצה של מצווה, הוא צריך להיות רעב. זה ההסבר הפשוט. אני, ודאי, ההסבר הזה הוא ודאי נכון. בואו נזכור את השאלה, לא את השאלה הזאת, אלא את החיפוש של הסיבה לדבר הזה, ואולי מתוך הדברים שנאמר, אולי גם לזה יכול להיות איזה הסבר אולי נוסף, הסבר קצת חדש בעניין הזה שלא מופיע פה. אז אם כן, לא יאכל אדם עד שתחשך. עכשיו, עד שתחשך הזה הוא כמובן באמת ככה ישר העיר את כל חלק מהראשונים פה, כמו שאתם יכולים לראות כבר בתוספות, עד שתחשך מקשים, המאי איץ צריך עד שתחשך, פשיטה. הרי, חשבו רגע, אומרים לך, אל תאכל, מן המנחה ולמעלה, לא משנה עכשיו בדיוק את הזמן. עכשיו, מה זאת אומרת? אם לא עד שתחשך, אז עד מתי? מה? כאילו, כמו התוספות שואל. זה פשיטה. הרי אם יגידו לי, אל תאכל עד שעה לפני שנכנס החג, ואז מה? ואז מותר לי לאכול? נו, אז כבר חומר שאני לא אהיה רעב כשאני אוכל את המצה. כאילו, מה כל העניין? כל העניין זה עד הערב, עד קיום המצווה. אז פשיטה. אז עוד הוא אומר, גבי שבתו וימים טובים לא קטני לי, למה פה כתבו את זה, וגבי שבת, אומר, התוספות אומר שני תירוצים, אומר הרי, דווקא גבי מצה, באינן עד שתחשך, כן, כדתניה בתוספתא, הפסח, מצה ומרור, מצוותן משתחשך, שום דכתיב, ואכלו את הבשר, זאת אומרת, לפי זה, עד שתחשך הוא לא בגלל שלא יאכל אדם עד שתחשך, ברור שאדם לא יאכל עד שתחשך, אלא מצד מה זה בא לומר, זה בא לומר בכלל משהו אחר, שאת המצה אי אפשר לאכול מבעוד יום, נכון? זאת אומרת, אתה חייב לחכות עם המצה עד הערב, זאת אומרת, זה לא קשור, לכן זה גם טיפה דחוק, כי זה לא קשור לאיסור של לא יאכל אדם, אלא זה בא להגיד משהו אחר, שאת המצה של הלילה אתה חייב לאכול אותה בלילה, בחושך, כן. שעכשיו, מי שעכשיו, אתה כן תוכל לאכול אם נדחה משהו, ואז אתה לא תצטרך להיות בצום יותר מדי גדול. אבל עוד פעם, אם האיסור הוא לא לאכול בתיאבון, אז מה עשינו בזה? אם אני יגיע החושך, ואז מותר לי לאכול משהו, ואז חצי שעה אחרי זה אני אוכל את המצה? אין מצב. אלא זה פשוט, תוספות אומר, זה לא קשור לאיסור הזה שלא יאכל אדם. זה מה להגיד בכלל משהו אחר. התוספות דן בזה, כמובן לא ניכנס כל הדברים, תראו בשלוש שורות מהסוף, רבנו יהודה תירץ, אפילו היא בעינן גבי שבתות וימים טובים עד שתחשך, אך האיץ צריך למתנה, דעת עליה שמיונן, דאף אגב דת שחיטת פסחים בעוד יום, אינו נאכל מבעוד יום כשאר קודשים. וכן יש בירושלמי, כלומר, אומר התוספות, זה בא להגיד משהו אחר, שמה הייתה ואמינה פה? אתה ואמין פה להגיד שכיוון ששוחטים את הפסח, הרי שוחטים אותו בין הארבעים, נכון? מהמנחה, משש וחצי שעות עד לפי הזמנים השונים. אז כיוון ששחטו את הפסח, אולי גם מותר לאכול אותו קודם, ולהגיד שלא אוכלים את הפסח עד שתחשך. אבל עוד פעם, זאת אומרת, זה לא מחדש שום דבר על מה? על הסיפור הזה שלא יאכל אדם. זה בכלל אומר משהו אחר, זה אומר שאו את המצה, או את הפסח, צריך לאכול מתי? מי שתחשך.
זה טיפה, לא, זה טיפה דחוק, כאילו. כל פעם כאילו... נותרנו כאילו את הקטע שהוא יכול לאכול עכשיו, ונגיד הוא מספיק לשחוד בין השמשות, אז כאילו הוא יכול לאכול את זה, כאילו לפני, גם אם זה חמש דקות לפני שמחשיך, כאילו זה ה... לא. אבא אמינה, כן, אבא אמינה, שהוא גמר לשחוט והכל, אולי הוא כבר יכול לאכול. אומר, לא, אתה צריך לחכות, כי כתוב, אכלו את הבשר בלילה הזה. אז גם המצה וגם המרור וגם הפסח, הם צריכים להיות בלילה, בחושך. זה נפלא, אבל זה לא קשור פה לפשט של המשנה. במשנה כתוב, לא יאכל אדם עד שתחשך. אז זה בא להגיד משהו על האדם הזה שלא יאכל, אבל זה הרי פשיטה. מה, לא, בסדר, אתם, לא, תהיו איתי, כי זה, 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 זה חשוב, זה ממש פה, זה, אם אני לומדים כל משנה ככה בעיון, מה, לא יודע לאיפה היינו מגיעים, אבל זה מה שכתוב. יפה. עלה במשנה, אפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיסב. כן, מה החידוש? שאני שבישראל לא יאכל עד שיסב. כמובן, מה החידוש בזה? מה? אם הוא עני, על מה הוא יסב? בכל זאת הוא חייב להסב. על מה הוא יסב? על מה שיש. על מה שיש לו, על זה הוא יסב. כן, זה לכאורה פשוט. ואז כתוב, מצוין, זה תכף נגיע. מעולה, מעולה. תכף נגיע לזה. ואני רק עוד ערך, עוד עד הסוף. ולא יפחתו לו מארבע כוסות של יין, ואפילו מן התמחוי. אז הבאנו פה במקורות, יש פה דיון ככה בראשונים, על מי זה מוסב ולא יפחתו לו, על מי זה מדבר. אז הריטב"א מביא פה, פירש הרשב"ם, אפילו אני, פרנס מן התמחוי, דהיינו אני שבעניים, לא יאכל מן התמחוי, לא יפחתו לו גבאי צדקה. גבאי צדקה ייתנו לו את הארבע כוסות. הרב רבי יחיאל מפריז הקשה עליו, דעה פשיטה, דאפילו אני שבעניים חייב במצוות כמו עשיר. אז הוא אומר, הוא חייב במצוות כמו כל יהודי, אז למה שלא ייתנו לו? הוא פירש, דעה לא יפחתו לו העני קאי, ואחי כי אמר, אם אין לו אלא מזון שתי סעודות, אם קרם, ויקח מהם ארבע כוסות, ואף על פי שיצטרך אחר כך ליטול מן התמחוי. אז לפי רבי יחיאל מפריז, איפה הצרפתים? אני אגיד להם שהיו רבנים בפריז. אז הוא אומר ככה, מה החידוש פה במשנה? שהעני הזה, הוא לא עני מרוד, הוא אוכל, יש לו מזון שתי סעודות. מזון שתי סעודות יש לו, ואז אומרים לו, אתה צריך למכור את הסעודות האלה כדי, מה? כדי שיהיה לך לקנות ארבע כוסות, למרות שהתוצאה היא ש... מה עכשיו, מה יקרה לך עכשיו? אתה הולך להסתמך על התמחוי. תמחוי זה הדרגה הכי קשה של העניות. אתה הולך ממש אתה הולך פשוט לאכול במסעדה הזאת שבה מאכילים במה מאכילים את העניים. אבל הנקודה הזאת, ננסה לעשות להבין מה הריבות הגדולה שיש בעניין הזה. אז מה שאני רוצה להציע זה, אולי עוד הערה אחת שבעצם ממנה אני הגעתי לכל הרעיון הזה. בזמנו שאלתי את עצמי, כשלמדתי את זה פעם ראשונה, שאלתי את עצמי, מה המכנה המשותף של המשנה הזו? זאת אומרת, על מה היא מדברת? היא מדברת על ערב פסח, היא מדברת על ליל הסדר עצמו, היא מדברת על אדם עשיר או על אדם עני? למה שאלתי את עצמי? כי כשאתה מתחיל את המשנה, זה מדבר על כל אדם. לא יאכל אדם עד שתחשך. אז זה מדבר על כל אדם. גם זה מדובר על ערב פסח, נכון? אומרים לך מי המנחה ולמעלה, אל תאכל.
אחר כך מתחילים לדבר על העני. אפילו אני שבישראל לא יוכל עד שיסב. עכשיו זה מדבר על מתי? על ערב פסח או כבר על ליל הסדר? המשפט הזה, אפילו אני שבישראל לא יוכל עד שיסב. מה הוא מדבר? על ליל הסדר. הוא אין לו הרי מה, אין לו הרי מה להכין. אז תראו מה, איך עברנו פה. דיברנו על כל אדם ודיברנו על ערב פסח. פתאום עברנו עכשיו לדבר על ליל הסדר ועברנו לדבר על העני. עכשיו, ולא יפחתו לו מארבע כוסות של יין, ואפילו מן התמחוי, זה מדבר על ליל הסדר, או שזה מדבר על לפני? גם על הפסחים זה על פניו ליל הסדר. כן, המילה, כן, זה אמרנו, המילה הזאת לא ברורה בדיוק מה זה, אבל אנחנו מתחילים את ההלכות עצמם, הסמוך למנחה לא יאכל אדם, זה מדבר על י"ד, על יום י"ד אחר הצהריים. אפילו אני לא יאכל עד שיסב, זה מדבר על הערב. ולא יפחתו לו מארבע כוסות של יין, אז על מה זה מדבר? גם ליל הסדר. ליל הסדר. מה זה, עכשיו פתאום, מה? מה? אז כאילו, צריך להתכונן לפני, לא? זה לא שעכשיו בליל הסדר, פתאום אתה אומר, גם איפה יהיה לי יין? אתה מתארגן על היין לפני. או שהגבי צדקה דואגים לך. או שזה אתה, אז אתה עכשיו מתחיל להתארגן, מה? אז על מי זה מדבר? זה מדבר, על מתי זה מדבר ועל מי זה מדבר? זה סתם, זה היה מחשבות ככה שאני זוכר שככה עברו לי בראש, מה קורה פה במשנה. אז אני אגיד לכם מה אני רוצה להציע פה, נסכם רגע, נעשה סדר מכל הדברים שהזכרנו. אז יש לנו ככה, א', הקושי של התוספות עד שתחשך, מה זה? מה החידוש פה? לכאורה זה פשיטה, ראינו כל מיני הסברים, לא כל כך לכאורה, ישבו את דעתנו. זה אחד. שתיים, ניסינו להבין מה החידוש באדם העני שאומרים לו למכור את האוכל שלו כדי להגיע, שאפילו הוא יגיע למצב של תמחוי ועדיין ישתה מארבע כוסות. ואנחנו רוצים גם להגיד בכלל על מי המשנה מדברת, וגם המשפט הראשון שהיה קצת קשה מבחינה תחבירית, זה ככה, ומה הסיבה בכלל שאסור לאכול בערב פסח סמוך למנחה? בקיצור, מה קורה פה במשנה הזאת, מה העניין שלה? אז אני רוצה להציע הסבר שאומר ש... צריך שזה לוח, אבל שאני לא טוב בזה, שאני אדאג לזה שיהיה פה לוח, אז אתם תצטרכו ככה עם הדמיון, אבל זה לא כזה מסובך, אז זה לא פשוט. אני מציע ככה, ש... בסדר, לא, אל תתרח, שימון. מה? תראו, קחו את המילים, אפילו אני שבישראל, נשים אותם במרקר כזה, נצבע אותם, ואני רוצה להציע שכל המשנה מדברת על שלושת המילים הללו. אז אני קודם כל אסביר את זה מבחינה לשונית, ואחר כך מבחינה מהותית. אני מציע לקרוא את המשנה הזאת ככה. ערב פסחים סמוך למנחה, לא יאכל אדם עד שתחשך, אפילו אני שבישראל. אחד. שתיים, אפילו אני שבישראל, לא יאכל עד שיסב. שלוש, ולא יפחתו לו, לעני שבישראל, מארבע כוסות של יין ואפילו מן התמחוי. עכשיו תגידו, איך אפשר לקרוא... וואו, בואו, הם רציניים, החבר'ה. בסדר, בואו, הגזמתם. שם אותו פה. יש פה איזה טוש, משהו? להביא משהו? אז יש לנו ככה. אני פה עם כל המכשירים, מקווה שאני לא אתנתק לי פה, זה כמו איזה אחד בבית חולים, פתאום מתנתק להם כל החוטים. אז יש לנו ככה, דין ראשון, כן? לא יאכל אדם עד שתחשך, אני את זה בכוונה כותב את זה פה, אפילו אני שבישראל,
ועכשיו עוד פעם, אני שבישראל, אפילו אני שבישראל, לא יאכל עד שיסב, ולא יפחתו לו וכו'. זאת אומרת, הדבר הזה, המילים האלה, הן הולכות גם לפה וגם לפה. ופה אני רוצה להציע, יש בגמרא, יש ביטוי שנקרא מקרא נדרש לפניו ולאחריו. לפעמים אנחנו דורשים פסוק גם אחורה וגם קדימה. ועכשיו אני מנסה להציע שגם במשנה אפשר להגיד את הדבר הזה. עכשיו תגידו, מה פתאום שבמשנה אפשר יהיה להגיד דבר כזה? אז אולי אני מציע פה עוד נקודה למעיינת למחשבה. אנחנו יודעים שהמשנה נמצאת בין התנ"ך לבין הגמרא. זאת אומרת, בספרי פנימיות התורה כתוב שאם מסתכלים על תנ"ך, משנה וגמרא, זה בעצם שלוש עולמות. בריאה, יצירה, עשייה. למרבה הפלא, יש מקומות שהגמרא זה דווקא עולם הבריאה, אבל לא, זה סוגיה מעניינת, מי זה מה. אבל המשנה כנראה בכל מקרה באמצע היא היצירה. זאת אומרת, יש תנ"ך, יש תורה שבכתב, והם כתובים, יש את המשנה שהיא באמצע, ויש את הגמרא שהיא כבר בעצם הולכת גם, מבררת את הדברים יותר עם הפרטים, והולכת גם לכיוון ההלכה וכו'. אז למה זה חשוב? זה אומר שהמשנה היא בין התורה שבכתב הנטו, נקרא לה, לבין התורה שבעל פה נטו, שזה הגמרא. זאת אומרת שיש במשנה משהו שהוא גם מזכיר את התורה שבכתב. ולכן, זו סוגיה מעניינת בכלל לגבי כל הנושא של לימוד משנה. פעם עשינו איזה שיחה פה על לימוד משנה, היה פה איזו תוררות, לימוד משניות, לא זוכר כבר מאיזה שנה זה היה, איזה שיעור פה על לימוד משנה, על הסודות שיש במשניות וכולי. על כל פנים, אז אם כן, שמה, אני מציע, שגם במשנה אפשר להגיד את הדבר הזה, שבעצם יש פסקה שהיא נדרשת גם לפניה וגם לאחריה. אז זה קודם כל מבחינה, נקרא לזה לשונית, מסגרתית, מה כתוב בעצם במשנה הזאת. עכשיו, בואו ניכנס לתוכן עצמו. אז משפט ראשון אומר, סמוך למנחה, לא יאכל אדם עד שתחשך אפילו אני שבישראל. עכשיו, זה למעשה התוספות אומר את זה, נכון? התוספות בדיבור המתחיל, אפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיעשה, ואומר התוספות, סקא דעתך אמינא, דהסיבת אני לא הסיבה, לא חשיבה הסיבה, דאין לו על מה יסב. ואין זה דרך חירות. ויש מפרשים, שימו לב, עד דלאל קאי, עד שתחשך, ואפילו אני שבישראל, פירוש אפילו אני, שלא אכל כמה ימים, לא יאכל עד שתחשך. אז בעצם התוספות אומר, צריך לקרוא את המשנה, לא כמו שקראנו בהתחלה, כמו שקוראים אותה בקריאה הפשוטה, לא יאכל אדם עד שתחשך, נקודה, ואז אנחנו קוראים, אפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיעשה, ולצריך לקרוא את זה, לא יאכל אדם עד שתחשך, אפילו אם הוא אני שבישראל. כי מה החידוש על אני בישראל? נראה לי ינון, אמרת את זה קודם, אני שבישראל, וואלה, בן אדם לא אכל כבר כמה ימים. גם אם עכשיו הוא ייתן לו לאכול משהו, וואלה, יש סיכוי טוב שעד הערב שהוא יהיה רעב. הוא מספיק רעב בשביל לאכול פעמיים. לא. לא יאכל עד שתחשך. רגע. עכשיו עוד פעם, חוזר. אפילו אני שבישראל לא יאכל עד שיסב. כלומר, אני חושב שלא לשים נקודה עכשיו, נקודה. לא יאכל אדם עד שתחשך, אפילו אני שבישראל, נקודה, ואז לא יאכל עד שישב, זה הולך על כל אדם. אלא המשפט הזה הולך גם לפה. אפילו אני שבישראל לא יאכל עד שישב, שזה פשוט, זה מה שאמרנו מההתחלה. זה ברור לכולנו, שזה חידוש גדול להגיד לאדם שאין לו, להגיד לו להסב. אז אולי פה, אני שנייה אחת עוצר, כדי להגיד בעצם בכלל את הרעיון של הכל, ואז נחזור להסבר של המשנה. נראה, אני יודעתי, שמה שהמשנה הזאת רוצה להגיד, שכל החידוש של ליל הסדר, זה
שגם אדם שהוא אני, ותכף נראה, אני מרוד, שהוא בכלל תכף נראה שהוא נזקק לתמחוי, כמו שראינו. אדם אני מרוד, אין לו מה לעשה, הוא לא אכל כמה ימים, גם האדם הזה יוכל בלילה הזה להרגיש את החירות, למרות שמבחינת כל הסמנים החיצוניים, אין לו אותם. הוא במצב הכי קשה מבחינת כל התנאים הנורמליים שאדם צריך כדי להיות שמח, כדי להיות בן חורין. כמו תמיד התחושה שלנו בליל הסדר, זה שבאמת מאיפה החירות הזאת בליל הסדר? יש כתוב, מוציאים את כל הכלים היפים, וכל הבית נקי, וקונים גם דברים חדשים, וכל הספות, וכל הזה, ואז אתה ויין מהודר, והכל, וזה, בכיף, אתה מרגיש את החירות. באה המשנה הזאת ואומרת, הצירו אפילו אני שבישראל. ואז בוא נתחיל לראות מה קורה עם העני הזה. אז אמרנו, דבר ראשון, הוא לא אכל כמה ימים. אומרים, בוא נשחרר לו איזה משהו שיוכל משהו. לא, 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 לא. גם אתה, למרות שלא אכלת כמה ימים, אנחנו אומרים לך להתנהג כמו עשיר. אני חושב שזה אולי רמוז בירושלמי. פה זה ירושלמי קצת קשה. תגידו לי אם זה הסבר טוב. אם לא, אני גם, זה בסדר. אני גם בלי זה בסדר. אבל יש ירושלמי מעניין. תראו רגע במקור 4. אמר רבי תנחומה, לא מן הדה, אלא מן הדה. רבי איסטניס אבא, קד אבא אכיל באיממה, לא אבא אכיל ברמשה. ולמה לא אבא אכיל אחא באיממה? כדי שייכנס לשבת בתאווה. אמר רבי לוי, שבת הכוונה לא דווקא שבת, גם לפסח. אמר רבי לוי, ולפי שדרך עבדים להיות אוכלים מעומד, וכאן להיות אוכלים מסובים, להודיע שיצאו מעבדות לחירות. אני, הירושלמי הזה, קצת קשה, כי זה, אמר רבי לוי, הוא לפי, איך אתם מבינים, מבב החיבור הזה, מה היא אומרת, מה הוא הולך להסביר? מה היה השורה הקודמת, מה הוא דיבר? שימו לב, רבי לא היה אוכל באיממה, אם הוא היה אוכל ביום, הוא לא היה רעב בערב. אז על מה זה מדבר? על איזה איסור? על האיסור של האכילה לפני הערב. צריך לאכול בערב בתאווה, ואם אתה אוכל ביום, אתה לא תאכל בערב בתאווה. זאת אומרת, זה בא להסביר את זה. ואז רבי לוי אומר, הוא לפי, זאת אומרת, לכאורה זה עוד הסבר, למה לא אוכלים בערב שלפני? ואז הוא אומר, לפי שדרך עבדים להיות אוכלים מעומד, וכאן הם אוכלים מסובים. אז אני מבין מרבי לוי, שהוא אומר ככה, שכמו שהעבדים, בדרך כלל, למה עבדים אוכלים מעומד? מה? אין להם זמן. לא בטוח שיש להם גם על מה בדיוק לשבת. גם אם יש להם על מה לשבת, הם תמיד כזה ממהרים. הם עבדים, אז הם כזה, לפעמים גם שרתים אחרים. פה אומרים להם, הלאה, תשבו מסובים, כאילו אתם מלאכים, אתם בני מלאכים היום. אז כמו שהעבדים, דהיינו סלש עניים, כלומרת, כל מי שאין לו, הוא אוכל, הוא אוכל בהסבה ולא בזה, אותו הדבר, הוא גם לא יאכל במשך היום כמו אדם עשיר. הרי אדם עשיר, הוא אין לו בעיה, נכון? אדם רגיל. מה זה אדם עשיר? אדם עשיר זה אדם רגיל. אכל כל יום הוא אוכל, 3 סעודות מסודרות, גם בערב פסח הוא גומר את כל החמץ, את כל הפיתות, את כל הזה. הוא גומר, סגר את היום. עכשיו, אומרים לו, מעכשיו עד הערב תאכל רק קצת פירות, ירקות, זה. בקטנה כדי שבערב, בסדר, אין לו בעיה, כמה שעות, טיפה, זה. בערב הוא יהיה מבסוט, ירביץ וחד ארוחה. אבל העני הזה, אומרים לו, אתה גם כן לא תאכל כל היום כדי לאכול בערב, למרות שאתה מת מרעב, לכאורה אתה כבר כמה ימים לא אוכל, אתה תתנהג עכשיו כמו אדם עשיר, כמו אדם שיש לו. ואתה תרגיש את החירות, למרות שלכאורה לא. אתה תרגיש את החירות למרות שאין לך. לא, יפה, רגע, בסדר, מה זה רגיל, אבל אנחנו אומרים, אולי פה היית אומר, בוא תשחרר לו קצת, תגיד לו, תשמע, חוץ מאלה, תן לו משהו לאכול, בדיוק עכשיו יש לו כבר איזה משהו, תן, לא, גם אתה לא תאכל עד הערב.
יפה. עכשיו, יש פה איזה חידוש גדול שראיתי פעם בתוספות רבי עקיבא עגר על המשנה. עקיבא עגר בכלל ככה בלמדנות, ככה שמכיר בגמרא, כל הקושיות עם הצריך עיון, שכולם מנסים ליישב. רבי עקיבא עגר היה מאוד ככה בפלפול גדול. יש לו על המשנה, יש לו זה, והוא אומר דבר מדהים. הוא אומר, מביא פה בתוספות יום טוב, בספר ברית שלום על התורה, כתב במקור 3, כתב פרשת בו, שם החכם, מורנו יעקב, יש לפרש, ומדעית ברש ברכות, משעה שאני נכנס לאכול פיתו, פרש רש"י, אני שאין לו נר, אוכל מבעוד יום. ולזה כאמר אחד, אפילו אני שבישראל, שאין לו לקנות נר. ובכל השנה אוכל מבעוד יום, אפילו אחי, בליל פסח לא יאכל עד שתחשך. תשימו לב מה הוא אומר, הוא אומר דבר מדהים. זה דבר שככה אתה לא רואה אותו בפשט המשנה, אבל הוא אומר עכשיו חידוש עצום. הוא אומר, הרי אני תמיד כל השנה, יש רש"י שם בתחילת בברכות, בבית עמוד ב', רש"י אומר, מסביר על העני איך זה עובד, והרש"י שם במקום, בחידושים שלו, קצת מסביר את זה יותר. הוא אומר, העני הוא ממהר מאוד, הוא עובד עד בין השמשו, עד השקיעה. עד השקיעה הוא עובד, הוא רץ מהר לקנות משהו, רץ הביתה, אשתו מבשלת לו מהר איזה משהו בקטנה, וככה עוד לפני שהחושך יורד, הוא אוכל, כי למה, למה, למה? כי מה יהיה אחר כך בחושך? אין לו כסף ל... זה לא חשמל היום, אין לו כסף לשמן, והוא לא יכול לאכול בחושך, זה מבאס לאכול בחושך. אתה לא רואה מה אתה אוכל, אתה כבר לא, אתה לא רעב. אתה אוכל כשאתה רואה מה אתה אוכל. באה המשנה פה ואומרת, לא ראינו בשום מקום שכתוב שמביאים לו שמן, תביא לו שמן שפחות יהיה לו איזה נר. לא. ועוד אומרים לו, תאכל בחושך. כלומר, הוא גם לא אכל כמה ימים, כמו שהתוספות אמר, ויחכה עד שתחשך, למרות שהוא כבר מת מרעב כמה ימים, בכל זאת יחכה. עכשיו, איך הוא יאכל? הוא יאכל גם בחושך. ועל מה הוא מסב? אפילו אני שבישראל, על מה הוא מסב? הוא מסב על הספסלים המרופטים, זה לא שהביאו לו עכשיו לא יודע, מהגמח, הביאו לו עכשיו איזה קורסה, משהו, איזה ספה. שום דבר, הוא יושב על זה שלו. ואז אתה ממשיך הלאה במשנה, ולא יפחתו לו מארבע כוסות של יין, ואפילו מן התמחוי. עכשיו, לפי הדברים שאנחנו אומרים עכשיו, אז אני אומר בכלל על הרישה של הריטב"א שקראתי קודם, הריטב"א אמר, מה, זה פשיטה שהוא חייב במצוות. מה, כל אדם חייב במצוות, אז מה, גבי צדקה, צריכים לדאוג לו למצוות. עכשיו אני אומר, רגע, זה כזה פשיטה שהוא חייב במצוות? אולי אחד כזה נבוא ונגיד, מה? לא יודע, נגיד לו, בא, אומרים לו, תשמע, ואם לך ארבע כוסות של יין. הוא אומר, חבר'ה, תעשו לי טובה, תעזבו אותי מכוסות של יין, אני... אז על המעיקרה של הריטב"א אני אומר, קודם כל זה חידוש. עכשיו בואו נמשיך עם הריטב"א הלאה, נגיד שזה מדבר על העני עצמו, אז תראו מה אומרים לו. אומרים לו, תמכור את האוכל שלך, לאיזה מצב תגיע? שאתה הולך עכשיו לקבל אוכל ממי? מהתמחוי. בסדר? אבל העיקר שמה? העיקר שמה יהיה לך? אוכל מצה עם ארבע כוסות בחושך. ארבע כוסות של יין. העיקר שיהיה לך ארבע כוסות של מים, וואלה, כאילו אתה מהגבירים, שותה ארבע כוסות של יין, בכיף. מה זה זה? תראו, הירושלמי אומר, מקור 6, תראו את הירושלמי, אמר רבי חייא בר עדא, לפי שאין ערב לאדם לאכול מן הקופה, וכאן אפילו מן התמחוי. אחד הדברים שהאדם הכי לא אוהב, זה הגמרא במציאה אומרת, רוצה אדם בקו שלו מתשעה של חברו. בית ספר יסודי, אלו מציאות, אולי זוכרים שם, קו בשתי חיטים, שתי חיטים וזה, קו בארבע אמות, יש שם, סוגיה הזאת, הגמרא אומרת, רוצה אדם בקו שלו מתשעה של... זאת אומרת, אדם אוהב, כמו שאנחנו, אמנם החסידים אומרים, שונא מתנות יחיה, אבל הפסוק אומר, שונא מתנות יחיה. כלומר, אדם לא אמור לאהוב מתנות. היום יש מאוד מקובל היום לתת מתנות. בסדר, אפשר להביא מתנה ככה בשביל... אבל באופי של האדם, הוא צריך לא לאהוב מתנות. הוא צריך לאהוב את מה שהוא קונה בעצמו. זה דבר בריא. אמנם אם ההורים רוצים לתת, זה אני חייב להגיד, כי הרבה פעמים החבר'ה פה אומרים לי, הרב, אני חייב לעבוד. למה אני חייב לעבוד? אומרת, מה, יש איזה מצב כלכלי קשה בבית? לא, אני רוצה כסף. אומרת, תגיד, אומר לו, אבא שלי ממש, ברוך השם, מצב בסדר, כל יום ראשון, אומר לי, קח 200 שקל שיהיה לך.
אומר, לא, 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 אבא, אין, אני רוצה שזה יהיה שלי. אז בשביל זה הוא ילך עכשיו, ויתחיל לחפש עבודה, ויתחיל לבטל חברותות, ואישורים, וצבא, ועניינים. בוא, אם אבא נותן לך, אני אומר תמיד, אני אומר תמיד לחבר'ה, ככה בסוגריים, הזדמנות לא פעם לחזור על זה. אני אומר, אחד התענוג הכי גדולות שיש, התענוג הכי גדול שיש לאבא, אם יש לו אפשרות. אם אין לו אפשרות, אז אין אפשרות, אז אין מה לעשות, אז זהו, לא עלינו, מצב כלכלי קשה. אבל אם אדם, ברוך השם, עבד הרבה שנים, סודר, ורוצה שהבן שלו ימד תורה, ואומר לו באמת עם כל הנשמה, עם כל הלב, בלי שאחר כך זה בא למאה, בא לידע, אומר, נתתי רק כסף, עכשיו תעשה מה שאני אומר. לא, אבא נותן לך בלי תנאים מוקדמים, בלי שום דבר, בכיף, הוא אומר לך, תשמע, יהיה לך כסף לשווארמה שאתה הולך עם החבר'ה, אם אתה קונה את זה, או לא יודע מה אתה צריך, איזה פיצה, איזה משהו, אתה צריך לקנות איזה ספר. בוא, כך שיהיה לך, זה בסדר, אני מסתדר, אני בכיף. אז תיקח את זה, זה בסדר, על זה לא נאמר. שונא מתנות יחיה. למה? כי אם אבא שלך נותן לך, זה לא מתנה, זה המשפחה, זה אחד, זה לא, זה שני דברים. באופן כללי, אדם, זה טוב שאדם לא אוהב לקבל מתנות ורוצה לרכוש דברים משלו. קיצור, נחזור לענייננו פה, עסקנו עם ה... אומר הירושלמי, אין לאדם אפילו לאכול מהקופה, זה פדיחה מה שנקרא, זה בושה. אז פה אומרים לו, מהתמחוי. אז איך לא יהיה לו בושה? הוא שותם, הוא הגיע למצב שהוא כבר מהתמחוי, ועכשיו איך שלא נסביר את זה? או שהוא מכר את האורש לו והוא הגיע לתמחוי, או שגבאי הצדקה נותנים לו, אפילו, איך שלא נסביר פה, השורה התחתונה, מה באו להגיד פה? באו להגיד שגם אני מישראל חייב בארבע כוסות, למרות שאת הארבע כוסות האלה הוא לכאורה לא אמור להרגיש איתם חירות ושמחה, כי זה לא שלו והוא לא קנה את זה וזה לא מהכסף שלו והוא הגיע למצב מאוד קשה בגלל זה. אלא מה? כנראה מה שהמשנה הזאת רוצה לומר, ככה על כורכך, מתחילתה ועד סופה, היא שלא יאכל אדם, זה הכל הולך על אני, לא יאכל אדם, אפילו שהוא עכשיו, שנקרא את המשנה מההתחלה, לא יאכל אדם, אפילו שהוא לא אכל כמה ימים, עד שתחשך אפילו אם הוא אני שבישראל, שהוא לא אכל כמה ימים, ושאין לו נר להדליק בסעודתו, אפילו אני שבישראל, ואם, עכשיו תשימו לב, אם זה ככה, אז אני חוזר למה שאמרתי בהתחלה, אז הטעם במשנה, הוא לא רק הטעם הזה שאדם יהיה רעב בערב, זה הטעם הבסיסי, זה ברור, אבל מה החידוש העיקרי של המשנה? לא, לא, לא את הדין הפשוט הזה שצריך לאכול סעודת שבת או חג לאכול בתיאבון. זה אנחנו יודעים גם מכל השבתות והמת, זה לא חידוש. מה החידוש פה? חידוש הוא על אני. שאפילו אני, שלא אכל כמה ימים, ואוכל זה, גם לא אתה אומר שיחכה עד שתחשך. כי ככה מתנהגים הרגילים, האנשים, מה שנקרא פה השיר, כן? האדם הרגיל. אז הוא צריך להתנהג בכל הדברים, אומרים לו להתנהג כמו אדם רגיל. לא יאכל אדם, עד שתחשך, אפילו אני שבישראל. אפילו אני שבישראל, כמו שאמרנו, זה נדרש גם למעלה, גם למטה, אפילו אני שבישראל, לא יאכל עד שיסב, למרות שהוא מסב על דברים. וו החיבור, ולא יפחתו לו, לאני שבישראל, מארבע כוסות של יין, ואפילו מן התמחוי. איך שלא נסביר את המשנה, ובכל מקרה זה ברור שזה, זה, זה, אין אדם לערב, לא ערב האדם לקבל מהתמחוי, ופה אומרים לו, כן, תגיע למצב של תמחוי, ובכל זאת תקבל, חייבים לתת לך ארבע כוסות של יין. נגיד, לא מדובשך ולא מעוקצך, לא רוצה את היין שלכם, ולא רוצה לקיים את המצווה. אונס, רחמן הפטרי, אני פטור, אין לי, מה אני אעשה? מה אדם שאין לו תפילין, אומרים לו, עכשיו נביא לך גמח כדי... לא יודע, אם אנשים רוצים לעשות חסד לעזור לו, יעזרו לו, ואם אין לו כסף, לא יודע, מה הדין? אדם אין לו כסף לקנות תפילין. הוא חייב בתפילין או פטור בתפילין? מה אתם אומרים? אין לו כסף, אין לו מה לאכול. מה אתם רוצים? שהוא לא יאכל ויאכל תפילין, אין לך תפילין? עולה הרבה כסף תפילין, זה לא שני שקל. אז מה נגיד על זה? אונס, רחמן הפטרי, אין לו, מה נעשה? זה שהציבור צריך להתגייס בערבות הדדית ולעזור בגמחים 100%, אבל אין ציבור, הוא לבד. ציבור אין לו גם כן. מה עושה? לא אומר, פטור, עד שיהיה לך, בזאת השם, יחיב השם. אומר, לא,
פה אתה תשתה ארבע כוסות, אפילו שאתה תקבל אותם מאחרים, או שאתה תגיע למצב דחוק מאוד, או אחד מהתמחוי, העיקר ש... למה? כי כנראה מה שהמשנה רוצה לומר, זה, וזה יסוד מבחינה, אני חושב ככה, מבחינה אישית, מבחינה רוחנית, נראה לי יסוד מאוד מאוד גדול. שהיסוד הזה אומר, זה באמת, בצורה קיצונית זה בלילה הזה, זאת אומרת, הלילה הזה, הנשמה שלנו נמצאת במקום כל כך גבוה, שהיא לא תלויה בכלל בכל הדברים החיצוניים, שבדרך כלל הם הדברים שעושים אותנו שמחים, עושים אותנו בני חורים, עושים אותנו באמת ככה עם תחושה טובה. זה נכון, באופן כללי זה נכון על כל השנה. תכף נראה ש... מה זה נראה? נציע לומר שאפשר מליל הסדר לקחת כוחות לכל מיני מצבים שהם דומים לליל הסדר במהלך השנה. אבל בואו נדבר קודם כל ליל הסדר. ערב פסחים, הלילה הזה, לילה מאוד מיוחד, שהוא מעורב ומחובר מיודלת ומתתבב ביחד, אולי זה הכוונה, כן? יש פה איזה ערב, פסחי, אמרנו, זה מילים מאוד לא ברורות, אמרתי גם עכשיו למסקנה, אני עוד לא יודע להסביר בדיוק את המילים האלה, אבל אולי בכוונה מתחיל עם הזמן, אגיד לך, הזמן הזה של ליל הסדר, הזמן הזה של ליל תתבב בניסן, הוא זמן מאוד מאוד גדול ומיוחד, הוא מתחיל כבר מיודלת, והוא ממשיך לתתבב ליום עצמו, והוא בעצם אומר ש... בגלל שבלילה הזה יש אור אלוקי כל כך גדול, כמו שגם כתוב באמת בספרים, כידוע, אחרי הלילה הראשון האור הזה נעלם, ואחר כך ספירת העומר זה 49 יום להחזיר את האור הזה. אבל בלילה הזה מתנוצץ אור אלוקי מאוד מאוד גדול, גם מבחינת הספירות וכל הדברים בקבלה, וכתוצאה מזה, זה מאפשר לכל אדם, גם כשהוא נמצא מבחינת התנאים החומריים, רחוק מאוד מהדבר הזה, להרגיש את אותה חירות, שירגיש מישהו שיש לו את כל האמצעים האלה. וזה מזכיר את הדברים של הרב קוק המפורסמים בעולת ראייה, כמה שורות ככה מלשונו, רק למי שבמקרה לא הספיק לראות את זה, או לא שכח משנה שעברה, ההבדל שבין, אתם רואים לראות את ההתחלה, להתלמד אנו צריכים איך לסגל את אותו הרוח הגדול של החירות, שהתנוצץ בגאולה הראשונה, גאולת מצרים, נגלה עלינו מלך מלכי המלכים, קרבנו לעבודתו, שהיא חירותו הגמורה. והוא אומר, ההבדל שבין עבד לבין חורין, אינו רק הבדל מעמדי, מה שבמקרה זהו משועבד לאחר, וזהו בלתי משועבד. אנו יכולים למצוא עבד משכיל, שרוחו הוא מלא חירות. הביטוי עבד משכיל נאמר על אליעזר. יש פסוק במשלי על עבד משכיל, והמדרשים בחיי שרה דורשים את זה על אליעזר עבד אברהם. שרוחו הוא מלא חירות, ולהפך, בן חורין, שרוחו הוא רוח של עבד. החירות הצביונית היא אותה רוח הנישאה שהאדם וכן העם מתרומם להיות נאמן לעצמיות הפנימית שלו, לתכונה הנפשית שצלם אלוהים אשר בקרבו. תכונה כזאת אפשר לו להרגיש את חייו בתור חיים מגמתיים שהם שווים את ערכם, מה שאין כן בבעל הרוח של העבדות, לעולם אין תוכן חייו והרגשתו מהירים בתכונתו הנפשית העצמית, כי משהו טוב ויפה אצל האחר השולט עליו איזו שליטה כלשהי. זאת אומרת, זה מה שבצבא קוראים, זה הכל בראש. זה הכל בראש. זאת אומרת, יכול להיות אדם שיש לו הכל, יש לו זה, והוא אדם במנטליות, הוא מסכן. הוא העני שבעניים, הוא לחלוטין עבד, הוא עבד לאנשים שמסביבו, לרמת החיים, כל הזמן משווה וכו' וכו'. אז הוא עבד. ויש עבד משכיל שרוחו הוא בן חורין, כי הוא נאמן לעצמיות הפנימית שלו, והיא לא תלויה באחרים, והוא לא משווה את עצמו לאחרים אף פעם. יש איזה סיפור חסידי, אבל... אתה בסיפורים חסידים, אתה אף פעם לא יודע אם זה האמת או לא, אבל זה לא משנה, זה בכל מקרה זה אמיתי. אז זהו, שפעם היה אחד הרבים שהוא, מישהו מהחסידים מתלונן, שקשה לו, משהו כזה, אז הוא שלח אותו, אז כבר לא זוכר כבר, למי זה? אולי לרבי זושה, למי זה היה, מה? רבי זושה? והוא היה ממש עני ועם פצעים, והמצב, הלאה, מה? כן.
אמר בזושה, איך מברך על הרעה כמו שמברכים על הטובה, כן, כשאתה סובל וכל זה, ואז הוא הלך אליו, ראה שהוא סובל משהו, גם עני וגם מחלות, משהו באמת על הפנים וזה. הוא אומר לו, למה באת? אז הוא אומר לו, הרבי שלח אותי לראות איך מברכים על הרעה כשאתה מברכים על הטובה. אז הוא ענה לו משהו כזה, זה. לא יודע אם שלחו אותך אליי, אני זה לא הדוגמה, אני זה לא הדוגמה. אז זהו, אז עם אלה, זה היה הדוגמה הכי טובה. אמרו, לא יודע מה אתה רוצה, כאילו, אין לי רעה, ואני עם אלה, מה, לא יודע מה שלחו אותך אליי. אז בסדר, זה נראה לנו כאילו, וואו, זה מדרגות, כאילו, וואלה, זה לא מהעולם הזה, זה לא הגיוני, בסדר. אבל העיקרון, אני חושב שהעיקרון הוא כן משהו שאנחנו בהחלט יכולים לקחת אותו. זאת אומרת, קודם כל זה להבין את מה שקורה בלילה הזה, שזה באמת עוצמה אדירה של חירות, שברוך השם אנחנו בתנאים רגילים ונורמליים, אז לגמרי ודאי יכולים וצריכים להרגיש את הדבר הזה. אבל כן, אני חושב שיש פה לימוד גדול שבסוף החיים, באופן כללי, לא דווקא היה לסדר. קודם כל, בצבא, אז מי שכבר היה, וגם מי שכבר היה, עוד יש לו אולי כמה, אני מקווה שיש לכם כמה שנים, אני מקווה שלא יהיה מילואים, כי לא יהיה מלחמות וזה וזה, אבל זה כבר אומרים הרבה שנים, ואולי לכם מילואים, אולי לכם מילואים גם גם ליל הסדר, ויכול להיות שתהיה באיזה תקוע, באיזה חור, עם מעט אנשים, ועם זה וזה, וכל הדברים הטובים הרגילים לא יהיו. ובצבא כל אחד אולי נתקל באיזושהי סיטואציה כזאת, על איזה שבת כזאת, או איזה חג כזה, שהוא היה לבד באיזה מקום, ולא היה אוכל, לא היה זה, והיה שמירות, והיה לחץ, וזה אומר, איפה החג, איפה הזה? אז, ובכלל, הצבא בכלל הוא מין זמן כזה, שבו יש הרבה רגעים קשים כאלה, שאתה, בגלל שהתנאים הם סוג של עבדות כזאת, כן? אתה כל הזמן בתוך מסגרת, ואתה לא בבית, ואתה כל, ואז הכל השאלה כאילו איך אתה בראש. אם אתה בראש כאילו משוחרר, אז יכולים להניש אותך, לעשות לך להקיף ושכיבות צמיחה, מצב 2, מצב 4, מצב לא יודע מה שאתה רוצה, אבל בסדר, זה אולי בגוף קצת, אני מרגיש את זה, אבל אני לא, כאילו הנשמה שלי חופשית תמיד, אני לא, זה משהו מאוד, מאוד חשוב ככה ב בחיים, ברגעים האלה שהם רגעים קשים, רגעים לא, לא, לא פשוטים. ולמה הם לא פשוטים? כי המציאות של מה שבדרך כלל עושה אותנו שמחים, וזה משהו מזה חסר. יכול להיות כלכלית, זה יכול להיות בריאותית, זה יכול להיות אלף ואחד אתגרים שישנם בחיים. שאלה אם הם ככה, באמת ככה, חלילה גורמים לנו באמת לאבד את הצמחת החיים וזה, או שאנחנו בתוך כל הדבר הזה מוצאים את החירות הפנימית שלנו. זה בעצם מה שבלילה הזה זה מתגלה בשיא השיאים, כי זה כל המהות של הזמן הזה היא מאוד גדולה. בסוף ביום יום זה לא באותה עוצמה, ולכן זה דורש הרבה עבודה וזה לא קל. אבל העיקרון הזה, אני חושב שהוא עיקרון מאוד מאוד משמעותי וחשוב, שבהחלט אפשר לקחת אותו לחיים שלנו. אני תמיד זוכר בהקשר הזה, אני תמיד מספר איזו חוויה אחת שלי הייתה בזמנו, יותר מ-40 שנה, לא יודע אם אתם יודעים, שהיה דבר כזה שנקרא חוק הגולן. היה בגין בזמנו, ב-81, עשה חוק הגולן. זה אומר שהגולן הוא ישראלי, וכל תושבי הגולן, גם הדרוזים, צריך שיהיה להם תעודות זהות כחולות. ואז אנחנו בתור חיילים היינו פורסים מחסומים ברחבי הגולן וליד המושבים, ליד היישובים של הדרוזים, ובודקים שיש להם תעודת זהות כחולה. זה היה העבודה שלנו, ושמו אותנו 4 חבר'ה, מה שנקרא בשריון טנק, כאילו מתק עם 3 חיילים, לא עם טנק, לא צריך טנק בשביל זה. מי שמכיר את העליות לעין קיניה, נחל סער, מי שמכיר שם את זה שזה כביף מתפתל כזה, שמו אותנו שם, שמו איזה אוהל, וזהו, אתם פה עכשיו איזה 4-5 ימים, עד שיבואו להחליף אתכם. ובאמת, שם היה איזה גביר, חבל לכם על הזמן, תקופה הזאת של שבת זכור זה היה. גשם, קר, משהו באמת ציוט של העולם, ועד שמגיע מהגדוד, עד שיביא לך אוכל,
זה היה ביום חמישי, וצריך אוכל לשבת, ואם לך כבר אוכל קר, ואחרי יום, אחרי יומיים, כאילו באמת מצב, באמת חברים שם, אנשים בכו שם, באמת, אנשים בכו, ואני זוכר את זה, וכאילו, אל תנחם אותו, איך כתוב שם, אל תרצאו בשעת כעסו, ואל תנחמו בשעה שהוא זה, מה תגיד לחבר וזה, ואחד נזכר בחברה שלו, ואחד נזכר כאילו, מה פה זה במשמרות, מהירים אותך, וכל אחד עושה איזה 4 שעות לבד, בחוץ, והוא צריך לעצור את הסקיינים האלה, כאילו את האנשים האלה, והם לפעמים מתווכחים איתך, וקיצור, מה? זה היה שבת זכור, לא שמענו כמובן קריאת זכור, לא מדבר על זה, זה שבת זכור, בסדר, פטורים, הכל. קיצור, ממש זוכר את זה, כאילו שאז נזכרתי ככה בדברים האלה של הרב קוק, לא ידעתי עוד את המהלך הזה, אבל רק נזכרתי בדברים של הרב קוק, כאילו, וואלה, איך אתה מרגיש עכשיו, כאילו, אתה כזה, כאילו, זה, או שאתה עכשיו לוקח את הראש שלך, מתחיל לחלום על דברים אחרים, להיות במקום אחר, לא מקום אחר כדי לברוח מפה. קודם כל, אתה פה, מדינת ישראל, ברוך השם שלך, ומתחיל לקבל פרופורציות. אתה אומר, רגע, ברוך השם, כבשנו את רמת הגולן, רמת הגולן ישראלית, וואו, תעודות זהות כחולות, יש חוק הגולן, ברוך השם. יהודי שמח שהוספנו לריבונות שלנו את רמת הגולן. לא עכשיו הוא חושב על עצמו עכשיו, למה הוא מבואה שהוא צריך לבדוק עכשיו את הדרוזים האלה. מסתכל על זה קצת יותר גדול, כאילו, מה? ונזכר בטבעת של דוד המלך, גם זה יעבור, בסדר, בוא, עוד יום, עוד יומיים, בוא, לא, לא, אתה בסוף תספר את זה כחוויה, הרי, לא? עוד שנה תשב בישיבה, בחד האורחת, תספר לחבר'ה משיעור ב' את החוויות, תגיד, אתה תצחק, אתה תבכה אז או תצחק? אתה תצחק, אז בוא תצחק כבר עכשיו, למה אתה מחכה לצחוק? בוא תצחק כבר עכשיו. קיצור, זה קל להגיד, זה לא קל כל כך... הצבא הוא זה שטויות, אתה בסדר, כולך איזה רווק עם זה, מה באמת יעבור וזה. אבל באמת החיים הם לא פשוטים, יש בהם הרבה אתגרים. כל פנים, אולי המשנה הזאת באמת לימדה את הדבר הזה. כמו שאמרתי בהתחלה, אולי יש פה גם איזה, באמת, איזה דוגמה מעניינת, איך במשנה יש ממש לימוד עיון, עוד לא פתחנו את הגמרא בכלל, לא התחלנו אפילו את הגמרא, רק לקרוא את המשנה, לדייק במילים, מסתכל בפרשים, מסתכל בקושיות של הראשונים, לחשוב, ושמע, אם זה הסבר נכון, אז הבנו ככה קצת יותר טוב, איזה משנה ככה שנראית אולי יותר פשוטה, אבל יש בה איזה עומק גדול. בעזרת השם, נזכה, אם תהיו.